אז באמת, מה יהפוך אותך לזוכה? למה אתה חושב שמתאים לך לזכות? אני מלך, מה זאת אומרת? אני מלך. לכל אדם יש את הקסם שלו, ואני חושב שהקסם שלי הוא מיוחד וייחודי, ומקווה באמת שהקהל בבית יתאהב. אז תספר לי עליך בכמה מילים, מה לא יודעים עליך? בכמה מילים, אברהם, 27, טירת הכרמל. נראה 17. 17, אוקיי, אוקיי. אני צריך טיפה לגדל את הזקן. 27, טירת הכרמל. מה לא יודעים עליי? בקרוב ידעו הכל, אז נראה לי שנשמור את זה להמשך ויגלו לאט לאט. זה בגדול. אתה חושב שהדיירים בבית יאהבו אותך? אני מתאר לעצמי שיהיו כמה שאליים קשה איתי, שיתמודדו. עם מה למשל? איזה דברים יש בך שהם קצת קשים לדעתך? איזה דברים קשים בי? לצורך העניין אני תמיד חושב אחרת. אם אתה תגיד ככה, יש סיכוי מאוד גדול שתהיה לי דעה שונה לחלוטין מהדעה המקובלת והרווחת. יש כאלה שקשה להם לקבל דעות של אנשים אחרים. אני מקווה שאנשים בבית יהיו יחסית פתוחים בראש ויבינו שיש אנשים שלא חושבים תמיד כמוהם. אתה מתווכח הרבה? אני לא מתווכח, אני מנהל שיח ודיונים. אני אדבר איך שבא לי, אני אדבר איך שבא לי. אני אדבר, ואני גם אמא להם, מי? מי? ואני אין לי אמא. אבל יש לך תלוי, תלוי, תלוי. שב בשקט, תמשיך להסתובב, סתום את הפה, אתה יודע למי להגיד, לך שאתה כוס מים, לך. לך שאתה כוס מים, יחזיר. תלוי בסיטואציה, תלוי מי עומד מולי, אבל יחסית אני מתון, מקווה שבאמת לשמור על שלוות הנפש שלי בכל זאת. בית סגור, 24-7, אותם אנשים. נראה מה יצא. זה משהו ככה שבמהלך החיים חשבת שתעשה ריאליטי אח הגדול? אפשר לומר שכן, אבל תדעת. אני עדיין עוד מופתע שאני פה, מבינה? נראה, אני יודע. אתה מוכן להיות מפורסם? מוכן להיות מפורסם. אפשר להכין את עצמך לזה? לא יודעת, תגיד, אני מרגישה שאתה מוכן. את חושבת שאני מוכן? אני מרגישה שאני מוכן, אתה יכול לתת להיות פרזנט. וואלה, אוקיי, אוקיי, סגור. אני אדבר עם קרוליינה, את האמת מעניין אותי קצת. אבל נראה, נראה, ללא ספק. איך אתה מרגיש אם באמת ככה יזהו אותך ברחוב, סלפי, נגר, לא? כן ולא. זאת אומרת שזה באיזשהו מקום מובן. אבל בסדר, נתמודד עם זה. בסופו של דבר הקהל הוא מקסים, אהבה זה דבר שתמיד כיף לקבל. מקווה שזה באמת יהיה אהבה. צפית בעונות הקודמות? יצא לי לצפות בעונה האחרונה, יצא לי לצפות בעונות בהתחלה. איזה כן, עונות ככה. אתה זוכר? העונה האחרונה ללא ספק נצרבה בתודעה של, אני מאמין המון אנשים, כן, נצרבה בתודעה של המון אנשים. את מי אהבת בעונה האחרונה? תתחיל להבין, מי אתה, מה? בעונה האחרונה התחברתי לשחף. שחף. שחף התחברתי אליו, כן. למה דווקא שחף? הרבה שלווה. הרבה שלווה. כן. מקווה שגם אני אצליח ככה. איזה פחד באמת להתחרפן שם? לאו דווקא. בסופו של דבר יש לי שם מתמודדים. יש איתי אנשים. דיירים. שותפים. אני מקווה שנעביר את הזמן ונהנה יחדיו. אני בעיקר מביאיתי מצב רוח. כן, אני מביא איתך במצב רוח בכיסים, הרבה פאן. כל המסתפרים, הגיעה מכונת תספורת, אנא ממכם, קומו להסתפר. מקווה שגם הם יביאו טיפה מזה, אם לא, אנחנו ניתן להם קצת משלי. יש הרבה ריבים בבית האח על ענייני תקציב, יש משהו שמראש אתה יודע שחשוב לך, אוכל מסוים, סיגריות. אנחנו, יהיה בסדר. יהיה בסדר. אני בן אדם מעשן, כן. מכור? מחור? אנשים מעשנים הם לרוב מחורים, כן, אז אני חושב שמחור, אפשר לקרוא לזה מחור. אבל נראה עוד הפעם, מקווה שאנחנו נעמוד במשימות ושתמיד יהיה לנו תקציב מותרות, כמו שזה נקרא. נראה איך זה יהיה. ספר לי על העדה שלך. על העדה? בין העדה האתיופית. קהילה מדהימה, מי לא יודע. זהו, זה בא בגדול. ראית את העונה של תקווה? בוודאי, תקווה, טעוניה, שתי זוכות, לוויות. אני אראה. אז אתה אומר שאתה הזוכה הבא, זה עוזר. אני מבחינתי הזוכה הבא, כן. בעונות שלהם היה לא מעט גזענות ודברים מאוד קשים לצפייה. נכון מאוד, נכון מאוד. זה קצת מפחיד אותך?
האמת שלא. מבחינתי המילה גזענות היא... אני לא רואה גזענות מאנשים פרטיים, זאת אומרת שכל אדם ברחוב שיבוא ויתנהג באמירות שהן גזעניות, זה לא באמת מרגש אותי. גזענות מבחינתי זה ממסדי. אם זה שוטרים, ממשלה, באמת, אנשים שיש להם השפעה על חיי היום-יום של, של האזרחים. סתם איזה בן אדם שיצעק אתיופי או whatever, מבחינתי הוא דביל גמור. מחר הוא, היום הוא צעק אתיופי, מחר הוא יצעק רוסייה, מחר הוא... ומחרותיים ערבי. זה לא בשבילי, זה לא גזען, זה סתם דביל. וזה משהו שיוצא לך לחוות ביום יום? האמת שלא. האמת שלא יותר מדי. תדעת, אני מאמין שמאחורי הגב דברים כאלה. אנשים מכבדים אותי, אני משתדל לכבד אנשים, מי שיתנהג אליי בגזענות, את יודעת, לכולם אפשר להתגזן בסופו של דבר. אנחנו ארץ שהיא קיבוץ גלויות. אני אתיופי, היי רוסייה, זה מרוקאי, זאת פולניה, וזה בסדר גמור. ארץ גלויות, שאף אחד לא יבוא באיזשהו... עליונות או בעלות שהוא יותר ישראלי ממני, בסופו של דבר, לפני שאני אתיופי, אני ישראלי. ואת זה אנשים צריכים לזכור. כי אם הם יצביעו עליי ויקראו לי אתיופי, אז אני אזכיר להם מי הם. נשמע כמו איום. לא איום, אני לא מאיים, אני לא, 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 אוי ואבוי. אני רק מזהיר, שאף אחד לא ישכח. דיברנו באמת על ענייני ממשלה וממסד, איפה אתה במפה הפוליטית, מה דעתך להפגנות? מבחינתי נבלה וטרפה, זה וזה. בסופו של דבר, אני בתור האזרח הקטן, לא באמת משנה לי מה או מי. מקווה שבסופו של דבר באמת ידאגו לנו האזרחים הפשוטים, אלה שבאמת חיים את היום-יום, והרוב חיים את היום-יום. יוקר המחיה, מחירי החלב שעולים, דירות, כאילו, אני בחור ב... מחירי הקראנץ' קורנפלקס. לגמרי, לגמרי, רולאפס, כאילו, את בינה. רגע, טעמת? אתה מוכן? לא, אני לא מוכן לשלם מחיר מופקע, אני לא משתף פעולה עם הדבר הזה. אני לא משתף עם זה פעולה. אז לא טעמת רולאפס. לא טעמתי רולאפס, לא. לא, האמת שלא. וקראנץ' פיסטוק? גם לא יצא לי. גם לא יצא לי. אולי אני אזמין אבל בבית, אני אתעקש על זה. אז באמת יש דברים מסוימים שאתה חושב שאתה תריב לגביהם, דברים ספציפיים שחשובים לך? לאו דווקא, כל עוד באמת הכל יהיה מסודר ואנשים יהיו עם ראש על הכתפיים וירצו להסתדר ולהתחבב ולהגיע להבנות, אז אין סיבה. אברהם, בתור אחד שמחזיק אשכול של ענבים ביד, לא להגיד לי מילה! אם אני אראה שמישהו חושב שמגיע לו יותר, אז אני אסביר לו שלי מגיע הכי הרבה, אבל אני לא בא בגישה הזאת. כי מגיע לי הכי הרבה, כן? יפה מאוד! היא חיה בסרט! אני לא חיה בסרט! את חיה בסרט! את רק מורידה את... אבל אל תגרום לי להגיע למצב שאני כאילו צריך לקחת. בואו ניתן כולנו לכולם, ושאני לא אצטרך לקחת מאף אחד, או whatever. טוב, שאלה הכי חשובה, אתה רווק? רווק. אופה! כן, פעם. לא קוראים אותך למתולד, לא רגע, זה מעניין. אוקיי. מתי פעם אחרונה היית בזוגיות? משהו כמו שנה, בערך גם. ולמה זה נגמר? למה זה נגמר? את יודעת, החיים מה שנקרא. היה משהו ספציפי? לא משהו ספציפי, אי-הבנות, אי-הסתדרויות. מה אתה מחפש? מה אני מחפש? יופי מתקלה, אופי נשאר לנצח. אופי. תזכרו את זה. מה אתה אוהב? לב טוב, לב טוב, הבנה, שכל. אני אגיד עכשיו משפט שהוא קצת מעצבן לפעמים, אני שונא טיפשים. ואני לא אוהב להגיד את המילה שנאה. אבל אנשים שהם אין שכל זה קצת מעצבן אותי, מקווה שנסתדר שם עם האנשים. אז מה אתה מחפש? נגיד, יש מצב שתמצא זוגיות בבית? הכל יכול לקרות. מה? אני לא שולל שום דבר. בחילאים? אני לא שולל ולא פוסל שום דבר. נו די, תן לנו קצת. מה הטעם שלך? קיצונית שטחית. לא פוסל ולא שולל שום דבר. אין אצלי איזושהי העדפה. אופה. כמה עוקבים יש לך ברשתות החברתיות? 200, פחות מ-300 באינסטגרם. בפייסבוק יש לי איזה 1,000 חברים. אתה פעיל? האמת שכן, יחסית, אפשר לקרוא לזה. כן. אני רוצה שנאמר עכשיו כמה עוקבים יהיו לך כשתצא. שאלה מעניינת. לזרוק מספר? כן. 15,000.